אני לא צילמתי עד עכשיו, רק עכשיו אני מצלם. רק עכשיו, רגע, סבק. רגע, רק שנייה. רק שנייה, נו, רשיית זמזם. אה? סבק. מה פדיחה? מה, את יודעת איזה ים סוער הולך להיות היום? את יודעת איזה ים סוער הולך להיות היום? מה יש שם? מה? מה? מה יש פה? אתה עובד פרטי, אתה עושה תמונות פרטי או למה? לא הבנתי. אמרתי, אתה מצילמת איתה? מי זאת? נו, תצלם אותה, בחרתי את הדין. מה? תצלם אותה. לא נראה לי חתיכה. תצילו פה בעיתון. איזה עיתון? אנחנו לא בעיתון. היא לא מסתכלת, היא לא רוצה להצטלם, מה אתה רוצה ממנה? היא לא רוצה.